מריוס, אני אומר לכם, מה לעשות? להוריד את המשקפיים לזה. אוקיי, מההתחלה. אני מריוס, אני איש של מפלגה אחת. אני מפלגה של איש אחד. אני ואימא שלי ואבא שלי, שעוד מעט תראו אותו, מצביעים עבור הנגד. אתם כולכם בעד, ואני הנגד של הבעד והבעד של הנגד. איך ראיתי? אפשר לשים חזרה משקפיים? סליחה בבקשה, סליחה שאני מפריע אותך בעבודה. אני מריוס, אני מהמפלגה של איש אחד של המפלגה של הנגד. תאמר לי בבקשה את השם שלך ומה העבודה שלך. האם אתה, מה עושה כאן, מסגרות? כן, תודה רבה לך אדוני. תשאל אותי, אני שואל אותך, לא אתה שואל אותי. אני שואל אותך, במה אתה נגד? במה אתה נגד? לא כולם אומרים אני בעד, אני בעד, אני בעד. תגיד לי אתה בבקשה, במה אתה נגד? שאני יש לי 8 ילדים אני, ועובד כל היום חוסך עד חוסך. לא מקבל מספיק משכורת, לא סוגר את החודש. רוצה לעזוב פה, הולך לשם, הולך לפה, אין מקום, אין עבודה. זה אני נגד. אני נגד מי שלוקח לי את העבודה שלי ולא משלם לי מספיק. זה מספיק לך אדון. עכשיו תלך, אל תפריע לי לעבודה. סלאם עליכום, אדוני, סלאם עליכום. כיף חלק, תגיד, כיף חלק. אני מבקש ממך שתגיד לי מה דעתך, אני במפלגה קוראים אותה נגד אנטי. אתה מבין אנטי? בעברית אנטי, נגד, כן, נגד. בבקשה תגיד, במה אתה נגד? במה אתה רוצה להגיד לי שאתה נגד, אה? כיף חלק, איך ידעת אני ערבי? איך אמרת לי את זה, כיף חלק, איך ידעת אני ערבי? שוב? מה אני נגד? אני לא נגד, אני בעד לברמן, אני בעד ביבי. מה אני נגד? אני נגד חלוקה ירושלים, אני נגד שתי מדינות, שתי עמים, נגד אני. מה תשאל אותי עוד? מה תשאל אותי? יאללה תלך, הם שתקו את הכבשים, שתיקת הכבשים. יאללה שלום. סליחה אדון, סליחה, מצטער, סליחה. בבקשה, תגיד לי. מה, אתה ישן? אולי אתה מת? אתה ישן. סליחה, בוקר טוב. סליחה אדון, רוצה לשאול אותך משהו. שלום לך. אני רוצה לשאול אותך, בעד מה אתה נגד? או בנגד מה אתה בעד? מה אתה מדבר איתי? מה אתה צריך אותי? אני באתי לארצות הברית, תראה מה, אני הגעתי אל הרבה כסף, הייתי מיליונר, אבא שלי יש לו קודק, יש לו ג'נרל אלקטריק, הכל של אבא שלי. אני באתי פה, תראה בישראל. מה אתה מדבר? נגד? אני נגד מחזור. לוקחים כל קרטונים, לוקחים כל בקבוקים, אין בשבילי פרנסה. זה מדבר, נגד מחזור, נגד ריסייקלינג, אני לא רוצה ריסייקלינג. אוקיי, כדור הארץ לא מעניין את התחת שלי. אוקיי, סליחה, אני עכשיו עבדתי כל בלילה, עכשיו אני הולכת לישון, תודה רבה, שלום. שלום אדוני, עלתה על הסולם, סליחה בבקשה, אני אדם שמצביע בשביל מפלגה אחת של איש אחד וקוראים אותה נגד, אנטי, כי כולם אתה שומע אותם אומרים בעד ואני אומר נגד. תגיד לי מה אתה עושה? אתה כותב מה זה אשכוליות? מה זה קלמנטינות? זה תפוזים. בסדר, מה זה תפוזים? זה תפוז, זה ככה, נראה תפוז, ככה. איך ספויה, מה זה זה? הסחורה שלך. אז תגידי בבקשה, במה אתה נגד? אם יש לך כל כך הרבה תפוזים ופרדסים, מה אתה נגד? תגיד לי בבקשה ואני שומע. כן, בבקשה, תגיד. אני נגד הרבה דברים. אני נגד החברות שעושות מיץ מהתפוזים ומשלמים לנו מעט כל כך כסף. אני נגד המדינה של היום שפעם היה הרבה יותר טוב. התפוזים היו גדולים יותר, המזיקים היו קטנים יותר. הרווחנו הרבה יותר מחקלאות. היום הכל הלך, הכל בניינים מסביב, הכל בטונים. זה הכל מה שיש לי להגיד. אוקיי, זה האחרון. אני לא יכול, אני כבר... הלשון שלי כבר לא עובד, אז ככה, תודה רבה לך, באמת, פעם אחרונה. לא יותר, תודה רבה. אז ככה, שלך מקום זה יפה, מקום יפה. תגיד לי שלום לך, תודה קודם כל על הוודקה, תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך בעד מה אני כבר מתבלבל בגלל שאתה נתת לי יותר מדי. אתה נגד משהו? תגיד לי אם אתה נגד, כי אני מהמפלגה קוראים אותה אנטי, והיא צריכה להביא לכנסת אנשים שהם כנגד, ואתה בתור בעל כזה פעם שמוכר אלכוהול, צריך להגיד לי במה אתה נגד בבקשה, אתה נגד. עוד אחד בבקשה. אני אומר לך, אני איטליה, יודע איטליה? פובר איטליה, סמפרי אבנטי, יודע. אני נגד כל דבר, רק לא בחורות ולא אלכוהול. אני נגד מי נותן לנו בקבוק וודקה וזה מזויף. אצלנו באיטליה מי שנותן כזה בקבוק מקבל בראש.
מאפיה, כן, מאפיה איטליאנו, נכון, מכיר זה, מכיר, בסדר, אדון, רוצה עוד? שתית כבר מספיק, שתית. אני פתאום נהייתי רומני כמוך, ראית? אני שומע אותך, אני נהיה גם רומני. אנחנו מאיטליה, גאים מאוד באיטליה. שלום, תודה. אני פונה עכשיו אליכם בפעם האחרונה. אני אמרתי לכם, תכירו, את אבא שלי הוא ציוני גדול, הוא על הארץ הגשים חקלאות, הוא גידל תרנגולות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אתם ראיתם את כל הדמויות שאנחנו נפגשנו איתם? לא חשוב. והם כולם מצביעים בשבילי ושולחים אותי לכנסת. אני מזמין אתכם להצטרף למפלגה שקוראים אותה אנטי נון גימל דלת. שים בקלפי נון גימל דלת. נגד, נגד, נגד. תודה רבה ולהתראות בכנסת. שלום.